שניות לסיום, דן שמוסר לגיא פניני, שמוסר לאולסי פרי, שמחזיר למלמיליאן, שמוסר לקופיקו וסל. קופיקו, מה אתה עושה? מה? מנסה לשחק איתך כדורסל. אני לא יכול, יש לי מבחן בהיסטוריה ואני חייב להתכונן, בסדר? בשביל מה אתה צריך להתכונן למבחן בהיסטריה? אתה ממש טוב בזה. תן לי, אני אאמן אותך, שים לב. קופיקו? קופיקו, תפסיק. אני מזהיר אותך, קופיקו, תפסיק. רגע, עוד אחד. קופיקו, תפסיק, אני מזהיר אותך, קופיקו, תיזהר ממני. לדעתי מגיע לך ציון 10 בהיסטריה. קופיקו! היסטוריה, לא היסטריה, היסטוריה, בסדר? בטח. בכל אופן, כרגע אתה נראה לי הרבה יותר היסטרי מהיסטורי. קופיקו! תלך מפה עכשיו, בסדר? בסדר, אתה בהיסטוריה שלך. היסטרי! היי, נוגה, את בא לשחק איתי בכדור? מה זה? אני לא מאמין שאת עושה לי זה. מה, את נוסעת לאנשהו? מי נוסע? אל תשכחי שהפלגתי באונייה של דודה אבי. אני יודע בדיוק מה המכשירים האלה עושים. אל תספרי לי. כן? בוא נראה מה אתה יודע. למשל, זה... הנה, זה מצפון זה. כן, מצפון זה. כן? מה עם המצפון הזה? הוא מראה לאן להפליג, ואם את לא מפליגה לכיוון הנכון, זה ממש כואב. קוראים לזה ייסורי מצפון. התבלבלת קצת. הדבר הזה הוא מצפן, לא מצפון. ואתה יודע למה קוראים לו מצפן? לא, אני לא יודע. בגלל שהוא תמיד מראה את כיוון הצפון. ועכשיו אם לא אכפת לך, אני צריכה לסיים את השיעורים שלי בגיאוגרפיה. קופיקו. 4, 5. די, בבקשה, די, אתה מוציא אותי מריכוז. מה, סך הכל מקפיץ כדור, מה? 1, 2, 3, 4, 5, קופיקו, די כבר. תראה מה קרה לי בגללך, במקום לעצב סלון יצא לי חדר שינה. אני אשם שנוגה ניסורי מצפן ויורם מתרגל היסטריה, כולם לומדים. מה זהו, מה איתי? אין פה טיפת התחשבות. בך, חביבי? כן, בי. ובכל שאר התלמידים שלומדים את כל הלימודים הלא חשובים האלה. אז למה שלא תלך למר סלחוביץ' המנהל ותציע לו תוכנית לימודים אלטרנטיבית? זה רעיון. אני חייב לדבר דחוף עם המנהל. אבל אמרתי לך שהוא לא פה. אז אני אחכה לו פה, בסדר? אבל מי אתה? קופיקו, קוף, המפקח קופן בשבילך. אתה מפקח? ועוד איך המפקח? המפקח של כל המפקחים. אתה קבעת פגישה עם מר סלחוביץ'? סליחה? רגע, ממתי אני צריך לקבוע פגישות? זה פיקוח פתע. חוק מנהלים סעיף 35(ג) על כל מנהל להיות מוכן לביקור מפקח בכל מקום ובכל זמן. מה, יכול להיות שמר סלחוביץ' לא מכיר את החוק הזה? טוב, בסדר. תשב פה ואני אקרא לו. תשבת פה? איזה כיף. זה נכון. חלק את זה בדנגס. 30 סינוס, מה יצא? איקס. הבנת? לא, גם אני לא. תראה, איקס שווה 3. 2, אתה לוקח על 1? טוב, די, אבא, די, הפסקה. מה הפסקה? לא יכול. 2 שווה 3. די, אנחנו פה 8 שעות. כשתמכור את הסטארט-אפ הראשון שלך ותהיה מיליונר, תוכל לצאת להמון הפסקות. אמא, אמרתי לך שאני רוצה להיות מתופף. כשתמכור את הסטארט-אפ השני שלך ותהיה מיליארדר, תוכל לתופף על מי שאתה רוצה. עכשיו ללמוד. שושנה, מה? זה לא הילד, זה לא הוא בכלל, זה סלחוביץ' המנהל. הוא רוצה לזכות בפרס המנהל הכי מצטיין בארץ, אז הוא עושה להם מבחנים כל יום. אתמול היה היסטוריה, שלשום ספרות, ומחרתיים מתמטיקה. יפה, והבן שלי יוציא 100 בכל המבחנים, כמו אמא שלו. באמת? ומה יצא לך מזה? נהיית פרופסור? זכית בפרס נובל? את הקמת חברת סטארט-אפ? נהיית מיליונרית? את מאושרת? לא, אבל אמא שלי הייתה מאוד מאושרת בגללי. כמו שדובי הולך לעשות את אמא שלו מאושרת, נכון? כי ככה העולם עובד. בסדר, שושנה. אם היית כזאת תלמידה מצטיינת, היית בטח גם טובה מאוד במתמטיקה, נכון? טובה? אני הייתי גאון. גאון. אז אם יש לנו אישה כל כך גאונית בבית, אז למה שלא תעזרי לדובי עם המתמטיקה? כי אני רק
קיבלתי 75 במבחן. איך מפה כבר, נו, במה אתם מתעסקים איתי, באמת? תעזרי, את מוזמנת. אוי, נו, באמת, לזה אתם קוראים מתמטיקה? כשתגיעו לדיפרנציאלים ואינטגרלים, דברו איתי, מה זה השטויות האלה? אין לי זמן לזה, אני חייבת למרות גבות. אני אבדוק אתכם אחר כך. זה שאני לא פה, לא אומר שאתם לא לומדים, כן? ראש לשם, רגליים פה. יש לי שאלה? נו, תחשבי לי מה. אני ממש מתנצל על האיחור, המפקח קופמן, פשוט אף אחד לא אמר לי שאני... כן, אז ככה, אני מבין שאתה לא מעוניין להיות מפקח ארצי. אני? מפקח ארצי? אין בעיה, יש מועמדים אחרים, בוא נראה. לא, אני רוצה, בטח שאני רוצה. אתה יודע שאנחנו מחזיקים בממוצע ציונים מדהים? הנה, תראה, 98.02 עקפנו את בית ספר גורדוניה ב-0.02 נקודות. למה לא 100? תראה, זאת אומרת, תשמע. תקשיב את הביט, תוציא יומן, תרשום. מעכשיו אתה עובד על ממוצע ציונים חדש. אני רוצה רק 100 ומעלה, הבנת אותי? עד שאתה לא מסיים את עבודת הבית הזאת, אל תחזור לפה. כן, אבל המפקח קופמן, מי ינהל את בית הספר בזמן שאני איננו? סמוך על הקוף. קוף? קופמן הקוף. מה, אתה עוד פה? קח את עצמך ותעוף מפה ותסגור את הדלת. רותי, תכיני לי מילקשק בננות. הורים יקרים, כפי שאתם יודעים, מר סלחוביץ' יצא לחופשה של מספר ימים. בזמן הזה יחליף אותו מר קופמן. בוקר טוב, מורים, בוקר טוב מורות. אני רוצה לשתף אתכם במשהו שמטריד את מנוחתי. כן, כבר כמה שבועות שאני עוקב אחרי כל מה שמתרחש בבית הספר הזה, ואני מזועזע. תלמידים עם עיניים אדומות, עייפים, תשושים, ואני שואל את עצמי, האם זאת תוכנית הלימודים? ואני עונה לעצמי, לא. ועכשיו תהיה פה תוכנית לימודים חדשה. טוב, זה... שקט! מה את מלמדת? מורה לספרות? אתה? אני מלמד חשבון והנדסה. ואת גברת? קופיקו? לא לענות לי! אני שאלתי אותך משהו? אז למה את עונה לי? מתחצפת, לא לענות לי, ברור? נכון שהיסטוריה זה דבר חשוב, וטוב לדעת גם חשבון, אבל אני שואל את עצמי האם זה מספיק, ואני עונה לעצמי לא! זה לא מספיק, ולכן מהיום תלמדו דברים חדשים. הנה את, דוגמה, בננה יד. אני זורק לך בננה, את תופסת. בננה, תפסי. בננה, תפסי, יש פה 2. בננה, תפסי, בננה, תפסי. ואתה שובר אגוס קוקוס ואוכל אותו, בסדר? שקט! אתה עובר עם זכוכית מגדלת על כל הראשים לצד קידים, ואחר כך בורח מן המריץ. לא ברחת, חבל. יש עוד, אבל הכל רשום פה על הלוח. אם יש לכם שאלות, רותי תעזור לכם. אתם יכולים לקום ולראות את תוכנית הלימודים החדשה. רותי, קפה חזק עם אל 2 סוכר. השתגעת? מה, את לא מתביישת לדבר ככה למנהל החדש? אתה עכשיו הולך ואומר לכולם שזאת הייתה בדיחה, ושמערכת הלימודים חוזרת להיות בדיוק כמו שהייתה. למה, תמר? כדי שמר סלחוביץ' יוכל לקדם את עצמו עוד על הגב של התלמידים. טוב, בסדר, אולי הוא קצת הגזים, אבל עדיין, מה? זריקת בננות במקום מה? חשבון? בסדר, יהיה להם יומיים חופש, הם יחזרו בדוחות מחודשים. כן, כדי שהם יוכלו לשחק איתך. כן, גם נכון, הם כבר לא משחקים איתי מרוב שיש להם שיעורים. תמר, את תשכחי שגם לך יהיה חופש. תוכלו לנסוע לטבריה, לקחת בלון, הכל כלול. מה את אומרת, נו? יומיים. יום ואחר כך עוד יום. די, תמשיך, זה טוב. עוד פעם. איזה כיף. נמר! אני לא פה. הנמר הלך?
יפה, יפה, השתפרות מהפעם הקודמת, להמשיך לשחק. אוקיי? יופי. מה קורה פה? לומדים? מה בדיוק לומדים? התחמקות מנמרים. זריקת בננות. זה פליאת קינים. פליאת קינים? של מי הרעיון הפדגוגי? של מר סלחוביץ' הגאון? לא, של המנהל החדש. מה קרה לסלחוביץ'? יצא לחופשה בלתי מתוכננת. נמר! נו באמת, להתאהב באקס של אחותך החורגת שהייתה נשואה גם לדודנית שלו פעם, זה לא חכם תרתי משהו. טוב מאוד. טוב מאוד. כן, מה זה היה לעזאזל? אנחנו לומדים. לומדים! לזה אתם אומרים לומדים? לקפץ כמו משוגעים? כן, ראית המערכת החדשה שלי? אני אשמח לראות. מה זה? לימוד שפת תופי הטמטם? אפיית עוגת בננות? מה זה הדבר הזה? מה זה שטויות האלה? מי כתב את זה? המנהל החדש. וואי, איזה כיף שסלחוביץ' הלך. בגלל זה קפץ היום מהמיטה כמו פנתר. מה לעשות, שושנה? כשנהנים בלימודים, הולכים אליו בשמחה. ממתי נהנים בלימודים? כשילד קם בשמחה והולך לבית הספר, זה אומר שמשהו מאוד חשוד קורה שם. טוב, שושנה, אנחנו צריכים להמשיך ללמוד. לדובי יש מחר מבחן בברייק-דנס. דובי, תקלוט את זה. מעניין מאוד מה יהיה לתמר להגיד על זה. ברייק-דנס. דובי, קלוט. את רוצה להגיד לי שאת בעד שיעורי ברייק-דנס? בוודאי, למה לא? הרי זו תרבות שצמחה מהרחוב עם ערכים אנתרופולוגיים וסוציו-אקונומיים. ממש, גם הכנת עוגות, בננה? נכון? כי זו הרי אומנות. את תמיד אומרת שבישול זה אומנות, לא? לא הכל בחיים זה מתמטיקה וגיאוגרפיה. תקשיבי, זה לא ייתכן הדבר הזה. שושנה, אני ממש מצטערת, אני חייבת ללכת לעזור ליורם עם פליאת קינים. פליאת קינים? לא, פשוט. פליאת קינים? לא, מה עוד יהיה פה? כל נפש הדבר הזה גם שטויות. כתבה מכתב להורים. וגם קיבלה בחזרה. מסתבר שיש הרבה הורים שרוצים להחזיר את התוכנית לימודים הקודמת. חגיגה נגמרה, עד שהיה לי סוף סוף כיף בבית ספר. אמא שלך חייבת ללכת ולהרוס הכל עכשיו, נכון? כואב לה ששמח לתלמידים. מה? ואתם נכנעים לה? תביא מהר טלפון. כך. עכשיו תראו מי זה קופיקו. הלו? שלום לך גברת תפוחי, מה שלומך היום? מדבר המפקח קופמן ממשרד החינוך. הבנתי שלך ולהורים יש בעיה עם תוכנית הלימודים. לא בעיה. קטסטרופה, אפשר להגדיר את זה, מה שקורה בבית הספר עכשיו. אז אני מציע שתבואי לבית הספר, אליי למשרד מחר, ונשוחח על זה בארבע עיניים. אני באמת אבוא? אפילו בשמחה. אתה יודע שאני הייתי בוגרת מצטיינת במחזור נ"ט? בטח שאני יודע, ולכן מאוד מאוד חשוב לי לדבר איתך, כן? תודה. גברת שושנה, אל תשכחי לבוא עם תלבושת אחידה. תלבושת? נתראות שושנה. גדול. יבוא. אוי, איזה כבוד, שושנה קוזילביץ'. תפוחי, אבל זה בסדר, אתה יכול לקרוא לי קוזילביץ' או קוזילק, זה מחזיר אותי לימים היפים ההם. שושנה קוזילק. אתה נורא מוכר לי.
אני קראתי את מכתבך, הגברת קוזילה, ואני רוצה להגיד לך שאת מאוד צודקת. יש! אני הרשיתי לך לשבת? לא, מה פתאום? תשארי לעמוד. מהיום הילדים ישבו וילמדו וימשיכו ללמוד ולא יצאו מהבית עד שידעו את כל מילון אבן שושן בעל פה, ברור? רעיון מצוין, אני איתך. רואים שאתה מפקח רציני. ועוד משהו, תלמידים שלמדו בבית הספר ולא השלימו איזשהו מבחן, לא משנה באיזה שנה, יצטרכו להשלים את המבחן. כל הכבוד לך, כל הכבוד. והראשונה תהיה את. יפה, מה? אני? כן, לפי הרישומים כאן, שושנה קוזילביץ' בשנת 89 החזירה מבחן בחשבון. אי לכך תעשי מבחן חוזר. לא מאמינה. 1, 2, 1, 2. תלמידי אין גנים, אחרי שנהניתם ממשחקים ומשינויים, הגיע הזמן לחזור לשגרה, כי לכל כיף יש סוף. מהיום חוזרים ללמוד חשבון וגיאוגרפיה והיסטוריה. אני מבקש לכולכם להיכנס לכיתות, בעוד 10 דקות יתחיל בוחן פתע בחשבון. מה בוחן פתע? מה בוחן פתע? אני לא מאמין עד שנפטרתי מזה, עכשיו בוחן פתע, יואו. רגע, דובי, מגיע לי עוד חצי שעה מסאז'. נראה לך, לא שמעת את מה שהוא אמר, יש עכשיו בוחן פתע, נו. תשתום פיות. אני צריך להגיע לפה בגלל שאתם כיתה בעייתית. איפה מבחנים? תודה. אני מעביר לכם לחלק אחורה. להעביר הלאה. ובואו נראה מה תקבלו במבחן הזה, כי הקודם הייתם בינונים ומטה. בבקשה, תמצאי לך מקום. רגע, שנייה, לא כדאי שאני אעבור קצת על החומר, אני שנים לא הייתי בכיתה. תלמידה מחונכת כמוך צריכה להתכונן? אין זמן, שבי. כולם מתים בצד? מתים בצד? אפשר להתחיל. לא, עצור. אפשר להתחיל. מה זה חוק הפילוג, נו? למה אני צריכה את זה גם? ממתי משתמשים בחוק הפילוג ביום-יום? את מרגישה מפולגת באמצע היום? לא להפריע! קוזילביץ', זו אזהרה ראשונה. לשתום פיות, שמעת? אתם יכולים להמשיך. קוזילביץ', נהנית מהנוף? לא, אני בסך הכל, מה שאני עושה זה שאני רק... שר! מעתיקה בלי בושה? אני לא מאמין למה שרואות עיניי, בלי בושה קוזילביץ' מעתיקה במבחן. ולפי הנהלים אני חייב לגנוז ולפסול לך את המבחן. ואני מבקש ממך להישאר בכיתה אחרי שהמבחן יסתיים, זה ברור? לא, למה? די עם המבט המסכן הזה, די אמרתי. שחקת אותה תמימה, ולהלם. לא אעתיק לעולם במבחנים. יפה מאוד. לא להעתיק מבחנים לעולם. טוב מאוד, רק עוד 354 פעמים ונראה לי שאת מסודרת. אפשר לקבל ניקוי שלי של התנהגות טובה? התנהגות טובה? במקום שגדלתי בו היו שמים אותך על עץ וזורקים עלייך קוקוס קליעה למטרה. מאיפה באת? מהג'ונגל? לא בדיוק, אני אתן לך רמז. מדינה שמתחילה באות חטא. חוף השנהב? חבש? לא, אבל אחרי החטא בא וו. חו? נון. חון. חונטוזה. באת מחונטו.